שלום לכולם, ברוכים הבאים. אני מודה לכבוד השופט מני מזוז. בעצם הרעיון של המושב הזה הוא בעיקר שאתם, תהיה לכם הזדמנות ייחודית לשאול שאלות, שופט של בית המשפט העליון, מכהן, סטודנטים למשפטים, מרצים, אנשי אקדמיה וקהל שנוכח פה. כמובן במגבלות, השופט מזוז יוכל לענות במגבלות התפקיד שהוא ממלא. אני אתחיל את המושב הזה בעצם, אני נקרא איזשהו שיר, אחרי זה יש לי שאלה אחת שמאוד מסקרן אותי לשאול את השופט מזוז, אפרופו השיר הזה, ואנחנו נתקדם משם הלאה. אז זה שיר שכתב מאיר ויזלטיר, אגב גם הוא לימד פה, גם אני למדתי אצלו, קוראים לו כשנכנס אדם. כשנכנס אדם לעולם הוא בודד, הוא בודד מכולם, והוא עדיין אינו יודע כיצד כולם בודדים כמוהו. ואיך מבודדים את הבדידות מתוך הדברים האחרים. נדמה לי שהיועץ המשפטי לממשלה הנוכחי, אביחי מנדלבליט, הוא במובנים מסוימים אולי היום אחד האנשים הבודדים במדינת ישראל. יש לו כמובן חברים ומשפחה ומשנים ועוזרים שעובדים איתו, אבל בסופו של דבר הוא צריך לקבל החלטה גורלית בתיקי ראש הממשלה. הוא יקבל אותה ממש בקרוב בינו לבין עצמו, אולי בינו לבין אלוהיו. כך שאפשר לבקר אותו ואנשים עושים את זה, אפשר לצדד בו, נדמה לי שאי אפשר לקנה בו. אם יש מישהו שאולי יכול להבין יותר טוב מאחרים מה עובר בימים אלה על היועץ המשפטי לממשלה, זה השופט מני מזוז, כי הוא כבר היה שם. כיועץ משפטי לממשלה, מזוז קיבל בעצם שתי החלטות גורליות בתיקי חקירה של ראשי ממשלה לשעבר. הראשון באותה תקופה עדיין לא היה ראש ממשלה, זה אריאל שרון, בפרשה המכונה פרשת האי היווני. המקרה השני, המקרה של ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט, ששם הוחלט להעמידו לדין בפרשה המכונה, פרשת הלנסקי, מעטפות הכסף, ואנחנו כולנו מכירים את הגלגולים של התיק הזה. אז רציתי לשאול אותך, בעצם כמובן מבלי להיכנס להכרעה בתיקים או לשאלות שאתה לא יכול להיכנס אליהם, איך יועץ משפטי לממשלה, איך אדם בעצם יכול לקבל החלטה מושכלת, נקייה, חכמה, במצב כזה, ואנחנו כולנו מכירים מה עובר היום על יועץ המשפטי לממשלה מכל כיוון. כן, אולי קודם הערה מקדימה כללית לפני הערה מקדימה לשאלה שלך. מעבר לאילוצים, אילוצי התפקיד, אני רוצה להבהיר את מה שאמור להיות מובן מאליו. כל דבר שאני אומר פה הוא דעתי שלי, אני לא נמצא פה כנציג בתי המשפט או כנציג בית המשפט, אלא מטעם עצמי. קודם כל, הערה מקדימה לדברים שאמרת, תפקיד היועץ המשפטי לממשלה יש לו היבט בודד במובן שבסוף הוא זה שמחליט ובסוף הוא זה שחשוף לטוב ולרע, לביקורת ציבורית, משפטית, אולי אפילו היסטורית על החלטות שהוא יקבל. יחד עם זאת, היועץ המשפטי לממשלה הוא לא באמת בודד, כי הוא עובד עם מערכת גדולה של משפטנים טובים. הוא עומד בראש מערכת האכיפה, וכל תהליך קבלת ההחלטות, ודאי בתיקים שמכונים התיקים הציבוריים, זה תהליך שהוא גם ממושך וגם שמעורבים בו הרבה מאוד גורמים. וזו תמיכה מקצועית מאוד משמעותית, ובמובן הזה יועץ משפטי לממשלה הוא פחות בודד משופט. אם כי לפעמים הביקורת היא גם מבית, במקרה, למשל, במקרה של תיק האי היווני. פרקליטת המדינה דאז, עדנה ארבל, מתחה עליך ביקורת מאוד חריפה על ההחלטה. זאת אומרת, לפעמים יכול להיות שזה גם לא מקל, אלא להפך. לא, כלומר, זה לא במובן של מקל, אני מקל במובן המקצועי. כלומר, זה לא שאתה שמים לך תיק על השולחן ואתה בינך לבין עצמך צריך להחליט שזה בדרך כלל מצב של שופט. אלא יש לך מערכת גדולה שאתה מקיים איתה דיונים והתייעצויות, בסוף אתה צריך להחליט, ולפעמים אתה יכול להגיע למצב שאתה מחליט בניגוד לעמדת המערכת או בניגוד לעמדת חלק מהמערכת. ברוב המקרים זה לא כך, אבל בהחלט יש מקרים, ואגב זה לזכותה של המערכת, מערכת האכיפה, שהיא לא מתיישרת.
כלומר, גם פרקליטים ויועצים משפטיים בדרגות נמוכות יותר, לא רק שהם מרגישים רשאים להביע עמדה חולקת, אפילו מעודדים אותם להביע עמדה חולקת כשיש להם עמדה חולקת, מתוך הבנה, אבל בסוף שיש מי שמחליט. אתה חושב שכאשר יש עמדה חולקת ראוי לפרסם אותה במלואה, את חוות הדעת במלואה לציבור? לא, לא, אני סברתי שזה לא נכון, כמו בכל מערכת, בסוף יש הגורם בעל הסמכות שהוא מחליט, וההחלטה שלו היא החלטה בשם המערכת שמחייבת את המערכת, ואני לא חושב שזה נכון ושזה בריא למערכת שאחר כך מפרסמים את הדעות של הכפיפים בין שתומכים בהחלטה ובין שלא. אני לא נהגתי בדרך כלל בהודעות על החלטות, גם כשלא היו מחלוקות, להגיד היועץ המשפטי על דעת פרקליט המדינה החליט כך ואחרת. לקחתי אחריות על ההחלטות שקיבלתי, רובם היו החלטות קונסנזואליות, חלקן היו עם דעות שונות, אני לא חושב שזה נכון לפתוח את זה. טוב, עכשיו, אולי עוד הערה אחת לדברים. מקובל לחשוב שההחלטות הקשות של יועץ משפטי הן החלטות בתיקים ציבוריים. אני מניח שזה גם עניין אישי של כל אחד. בעיניי זה לא היה המדד או המבחין בין החלטות. החלטות הקשות בעיניי היו החלטות שהרגשתי התלבטות לגבי התוצאה הנכונה. במקרים שהתוצאה הנכונה הייתה ברורה לי, לא הרגשתי שום קושי להחליט ושום הבדל בין אם ההחלטה היא בעניינו של שר, נשיא מדינה, רב ראשי או ראש ממשלה או אדם מן השורה. לעומת זאת, כשיש הכל לך... הכל דוגמאות מהחיים, מה שנקרא. הכל דוגמאות לא תיאורטיות. לא, לגמרי לא תיאורטיות. אני אפילו פעם אמרתי שבבחינתי זה כמו ב... רואים בסרטים, אני לא הגעתי לחדרי הניתוח אף פעם, למזלי, גם לא כפציינט, אבל סרטים רואים שאדם מונח על שולחן הניתוחים, אז יש סדין לבן ופתוח הפתח רק של המקום שבו מטופל. ומבחינתי הפתח היה על השאלות שצריכים להחליט בהם, וזה שזה ישפיע כך או אחרת, אני חושב שזה רק מסבך את תהליך קבלת ההחלטות ולא מקל עליו. Okay, תודה רבה. עכשיו אני נדרש לעשות מה שעיתונאי מאוד מאוד קשה לו לעשות, זה להפסיק לשאול שאלות בעצמי, ולתת לכם את הזכות לשאול שאלות. בבקשה. אתה יכול בבקשה להציג את עצמך? השאלה, שמי יוסף צ'רניק, אני מעמותת Human Rights Alert, אנחנו עוסקים בניטור מערכת המשפט בישראל, מגישים באופן קבוע דוחות למועצת זכויות האדם של האום, הדוח שלנו לשנת 2018, התקבל על ידי מועצה, הפך לחלק מהדוח, וסוכם הידרדרות חמורה ביושרת רשויות החוק והמשפט בישראל, מצב בו יושרתו ותקפותו של כל מסבך חוקי ומשפטי. מה השאלה? השאלה נוגעת למאמר של חן מענית. חן מענית כתב מאמר שצוטט בדוח לאום, שכותרתו ג'ונגל טוטלי בבתי המשפט. עומדים פה כל הזמן פאנלים ומסבירים, יש אמון הציבור ויש אמון הציבור, אבל בפרטי יש לנו את חן מענית שדיווח על קבוצה בפייסבוק של משפטנים בכירים, ביניהם הפרופסורית דפנה הקר, שהם מדברים בינם לבין עצמם, לא באופן ציבורי, פומבי, והם אומרים אחד לשני, ג'ונגל טוטלי בבתי המשפט, תעשו הכל כדי לא להגיע לשם. השופטים לא פוסקים על פי החוק ולא פוסקים על פי העובדות, ואולי זה בית משפט שבטי על פי הסוציולוג ובר, אולי זה בית משפט קריזמטי על פי האנתרופולוג זה וזה, אבל בוודאי שאין אלה בתי משפט אמיתיים. מה השאלה? השאלה היא, דבר ראשון, איך מתמודדים עם מצב כזה? איך בתי המשפט עצמם, איך השופטים חושבים עם מצב כזה, שהציבור יודע את זה? הציבור, הרי 30% מהציבור
עברו דרך בתי המשפט לענייני משפחה במהלך השנים, מתגרשים פה בשיעורים גבוהים. הם יודעים מה קורה שם, הכל בלתיים שקורות. מה השאלה? בוא נשאל שאת... איך להתמודד עם מצב של שופטים שאינם פועלים על פי החוק, אינם פועלים על פי העובדות, ומנהלים ג'ונגל טוטלי בבתי המשפט, על פי עדותם של משפטנים בכירים. אני חושב שזאת שאלה שהשופט מזוז יתקשה מאוד להשיב עליה. לא בטוח שאנחנו מסכים. תן לו לנשות. אתה מדבר על איזושהי התכתבות בפייסבוק, שאני... קודם כל, אל תאמין לעיתונות, בוא נתחיל בזה. אתה פרשמת את זה. אני צוחק. אבל כן, טוב, אדוני. אני אשיב במשפט אחד. אני שמעתי בעיקר הנחות, לא שאלות, לא עובדות. בסופו של דבר יש, נדמה לי, 800 או יותר שופטים במדינת ישראל, שדנים בקרוב למיליון תיקים בשנה. אני מניח שיש מקרים שבהם בעלי הדין לא מרוצים. אפשר לומר יותר מזה, כיוון שבתי משפט דנים בהליך אדברסרי שבו הם צריכים להכריע בין שני צדדים, כמעט בכל הליך משפטי יש צד אחד לא מרוצה. להבדיל, אגב, מפציינט... אז אני מניח שיש אנשים לא מרוצים, ואני מוכן אפילו להניח שיש מקרים שאולי בצדק. אבל בסופו של דבר, כל שופט צריך לעשות כמיטב יכולתו. אני לא חושב שאפשר להשיב למין שאלה, הערה, הצהרה כזאת מעבר לכך. תודה. אוקיי, בבקשה. יש לי מישהו שאלה? כן, שם. מתחת למצלמה, מישהו הרים יד? בבקשה. אתה מחכה למיקרופון. עורך דין שי פניני, רציתי לשאול אותך, כמי שנסע בתפקיד ו... כפי שכן אמר, היו לו דילמות לא מועטות והסיפור של הבדידות. מה דעתך על ההצעה לפצל לתפקיד היועץ המשפטי לממשלה כך שיהיה יועץ משפטי לממשלה שהוא רק היועץ המשפטי לממשלה ושיהיה את ראש התביעה הכללית? כי לפחות לי מבחוץ נראה מצב מאוד מוזר שבו היועץ המשפטי לממשלה הנוכחי מצד אחד מקיים היוועצויות יומיומיות עם ראש הממשלה בעניינים שבשגרה ואחר כך יוצא לחדר אחר ו... נדרש להכריע בשאלה אם להגיש נגדו כתב אישום או לא. תודה. טוב, זאת שאלה מורכבת שתשובה מלאה תצריך הרצאה של שעתיים לפחות, אבל אני אנסה בכמה משפטים קצרים ברמה של כותרות. אני אתחיל מהסוף. אני חושב שהניסיון של 70 שנות מדינת ישראל מוכיח באופן מובהק שהחיבור של תפקידי היועץ המשפטי לממשלה, בעיקר שני התפקידים העיקריים כראש התביעה וכעומד בראש מערך הייעוץ המשפטי לרשויות השלטון, הוא מודל שהוכיח את עצמו ושבלעדיו אני חושב שבהרבה היבטים מדינת ישראל הייתה נראית אחרת ולא לטובה. הנחת המוצא של הטוענים לפיצול תפקיד היועץ המשפטי לממשלה, שכאילו יש פה חיבור לא הגיוני או לא טבעי, היא מוטעת. כיוון שכשאנחנו מסתכלים במציאות האימפירית, קודם כל בכל העולם האנגלוסקסי, שזה שיטת המשפט שאנחנו נמנים עליה, התפקיד של היועץ המשפטי לממשלה וראש התביעה הוא תפקיד אחד, ובדרך כלל נוסף לו גם תפקיד שלישי של שר המשפטים. כלומר, בארצות הברית, בבריטניה, בעצם בכל מדינות ה-common law, יש את החיבור הזה. ההבדל היחיד בינינו לבינם, והוא הבדל מאוד משמעותי לטובתנו, הוא שאצלנו תפקיד היועץ המשפטי לממשלה הוא תפקיד מקצועי, א-פוליטי ובלתי תלוי במערכת הפוליטית, עצמאית. לפני 10 שנים בערך, כן, 10 שנים, ב-2009, פורסם מאמר על ידי משפטן אוסטרלי על נושא של ה-Attorney Generals בעולם האנגלוסקסי. והוא הכתיר את המאמר שלו כהאם יכול להיות יועץ Attorney General מוצלח, סימן שאלה, או שזה אוקסימורון. הוא לא בחן את מדינת ישראל, אבל הוא בחן יועצים את התפקיד הזה בכל שאר המדינות ה-common law האנגלוסקסיות. והטענה העיקרית שלו היא שכיוון שה-Attorney General מחובר למערכת הפוליטית,
הוא לא יכול להצליח בתפקידו שבמהותו הוא תפקיד של ייצוג האינטרס הציבורי. והוא הדגים את זה בעצם בשאלה האם היועץ המשפטי לממשלה הוא פרקליט השלטון או פרקליט הציבור. והוא אמר שהניסיון מלמד שברוב המכריע של המקרים ה-Attorney Generals במדינות השונות תפקדו כפרקליטי השלטון, ולכן הם לא נהנו מאמון ציבורי, ולכן הם לא הצליחו בתפקידם. והדוגמאות המאוד מעטות שהם תפקדו כפרקליטי הציבור היו דווקא בארצות הברית, כי שם אמנם המינוי הוא פוליטי, אבל בדרך כלל זה לא מינוי של אדם פוליטי, אלא של משפטן מקורב פוליטית לנשיא. אבל גם שם זה לא נגמר טוב, זכור למשל גורלו של אטורני ג'נרל בתקופתו של ניקסון, ליל הסכינים הארוכות, כפי שזה כונה. במדינת ישראל, בחלק באופן אינטואיטיבי ובחלק באופן מעשי, ידעו לעקוף את הבעיה הזאת ולקבוע כבר בראשית המדינה שהיועץ המשפטי לממשלה לא יהיה חלק מהמערכת הפוליטית, לא יהיה מינוי פוליטי, הוא יהיה א-פוליטי, בלתי תלוי במערכת הפוליטית, ואני חושב שזה סוד השרידות וההצלחה מקצועית של התפקיד הזה, למרות הקשיים הלא מבוטלים. אולי עוד משפט אחד. אבל אדוני, התשובה שלך היא מאוד יפה ומנומקת, ויש תיאוריה שלמה, אין ספק ש... על בסיסה נבנה האופן שבו תפקיד היועץ המשפטי לממשלה במדינת ישראל קיים. אבל אנחנו מעולם לא היינו, אפשר להתעלם העובדה שמעולם לא היינו במציאות שבה יש ראש ממשלה מכהן שעומד אולי להיות מואשם בעבירות שחיתות, אולי לא. והוא יושב יום יום או כל יומיים עם אותו אדם שמקבל את ההחלטה. ובעבר כשאתה הגנת על המצב הקיים, אני לא חושב שאתה תיארת על עצמך מצב כזה. ולכן יכול להיות שצריך לעשות חשיבה מחדש על הנושא הזה. קודם כל, מבחינה עובדתית, אני במהלך 6 שנות כהונתי כיועץ משפטי לממשלה, נדמה לי שכ5 שנים מתוכם, או קרוב לכך, ראש הממשלה היה בחקירה, בכזאת או אחרת. ויחד עם זאת, בהתייחס לדברים שלך, אני לא חושב שיש שום הכרח שהיועץ המשפטי לממשלה יקיים מערכת יחסים אישית עם ראש הממשלה. היועץ המשפטי לממשלה נפגש עם ראש הממשלה במסגרת ישיבות הממשלה, הוא נפגש עם ראש הממשלה במסגרת ישיבות קבינט, לפעמים גם בפורומים מקצועיים יותר מצומצמים, אבל לא צריך להיות שום קשר ברמה האישית. אני כיועץ משפטי לא קיימתי שום קשר אישי מחוץ לתפקיד עם אף שר בממשלה, לא הלכתי לאף חתונה, בר מצווה, אירוע אישי או פרטי, ואני לא חושב שזה חלק מהתפקיד או שזה נדרש. זה עדיין יוצר קושי מסוים, אני לא מתכחש לזה, אבל והיינו שמחים כמובן למצב שראשי ממשלה לא יהיו בחקירות. והיו תקופות כאלה, ואני מקווה שיהיו עוד הרבה תקופות כאלה, אבל לב העניין הוא, וזה הדבר החשוב ביותר בתשובה לשאלה, אני משוכנע לחלוטין, ובהזדמנות אחרת של יותר זמן אני גם אנמק את זה בפירוט, אני משוכנע לחלוטין שהחיבור של שני התפקידים, של ייעוץ משפטי לממשלה וראש התביעה, הוא הכרחי לאפקטיביות של התפקיד. ברגע שיפרקו את התפקיד הזה, למחרת היום תפקיד היועץ המשפטי לממשלה יהיה תפקיד פוליטי לגמרי, המינוי יהיה פוליטי, איש משלנו או איש בראש שלנו, כפי שפעם התבטאו, כפי שמקובל בכמה מדינות אחרות. ואילו ראש התביעה, כשאין לו את המנגנון של הייעוץ המשפטי, שפרוס במשרדי הממשלה, שהוא קשור אליו גם לקבל תמונת מצב אמיתית. צריך לזכור, החזית הראשונה של מאבק בשחיתות זה במשרדי הממשלה, במסדרונות הכוח של משרדי הממשלה, ושם יושבים שלוחיו של היועץ המשפטי לממשלה, מערך הייעוץ המשפטי לממשלה, שמהם הוא ניזון במידע ואינפורמציה. ולכן אני חושב שפירוק התפקיד יפגע קשות גם באכיפה הפלילית
וגם באכיפה לא פחות חשובה, אכיפה בהיבט של ייעוץ משפטי ושל הגנה בבתי משפט. אז אולי הפתרון הוא מהכיוון השני, הרחבה של הלכת דרעי פנחסי, כמובן בצורה של חקיקה גם על ראש ממשלה מכהן ולא רק על שרים? טוב, זאת סוגיה שנכנסת תחת הכותרת שציינת בהתחלה, שאני... זה מאוד מעניין אותי לענות עליה, אבל אני לא אוכל לענות עליה, גם בגלל שהיא נושא אקטואלי וגם בגלל שזה נושא שאולי יגיע לבית משפט. אסתפק בזה. אוקיי, כן, בבקשה. סנדי קדום. אני רוצה לשאול שאלה על הריסות בתים של בני משפחות של חשודים כמחבלים. כידוע יש מחלוקת פוסקים בבית המשפט העליון על הדבר הזה, אבל בית המשפט לא מכריע. והשאלה היא למה לא מתקבלת הכרעה, והאם יש, אני לא יודע מה בדיוק הפרוצדורה הפורמלית, האם יש דרך לחייב במקרה הזה, או דרך לא פורמלית להגיע להכרעה. במיוחד כאשר אנחנו מסתכלים על סוגיה של הריסות בתים, אנחנו רואים שהסוגיה הזאת כמובן פוגעת בעקרונות יסוד של זכויות אדם. אנחנו יודעים שאלוף שני בזמנו, ועדה בראשות אלוף שני, אמרה שזה גם לא יעיל מבחינת הרתעה. וכשאנחנו מסתכלים על הפער שהוא נדמה לי מוחלט בין הריסות בתים של פלסטינים לבין הריסות בתים של יהודים. הפיגוע הטרור הכי קשה שהיה במדינת ישראל, אני מניח, היה רצח רבין. הייתה בקשה להרוס את בית משפחת אמיר, היא נדחתה. הרוצחים של מוחמד אבו חדיר, שוב הייתה בקשה להריסת בתים, וסביב נימוקים שאני חייב להגיד לא במיוחד שכנעו אותי, הייתה הבחנה שבסופו של דבר בתוצאה היא הבחנה בין יהודים לבין שאינם יהודים בעונש הקולקטיבי הזה. אז הייתי רוצה לדעת האם יש איזושהי דרך שמסביר, כמה זמן בית המשפט יכול להשאיר סוגיה כל כך מרכזית בלימבו? טוב, אני חושב שזה לא סוד למי שמתעניין בתחום המשפט המנהלי והחוקתי, שאני הבעתי דעה מאוד ברורה בנושא הזה כמעט מיום כניסתי לתפקיד השיפוטי. נדמה לי שכתבתי לפחות 6 פסקי דין בנושא הזה. אבל כפי שציינת, יש גישות שונות ופסיקות שונות בבית המשפט העליון לאורך השנים וגם בשנים האחרונות. נדמה לי שבשנים האחרונות, בעקבות פסקי הדין שלי, היו עוד פסקי דין של עוד כמה וכמה שופטים, ולאט לאט מתגבשות כשתי גישות מובהקות לנושא הזה. הדרך, אני לא יכול לתרום יותר ממה, מהמובן מאליו, הדרך להגיע לאיזושהי הכרעה היא בדרך הפרוצדורלית של בקשה לדיון נוסף או להרחבת הרכב. וכיוון שהסמכות להחליט וכך היא לא שלי, אז אני אפתור את עצמי מלהתייחס. כן, מי שרוצה לשאול? בבקשה. מרמי פורט, ואני מצטער שאני לא יכול לעמוד בגלל נכות. שתי שאלות. אתה התעלמת מהעובדה שהיועץ המשפטי הנוכחי היה גם מזכיר ממשלה, ללא תקופת צינון. זו בעיה אחת. והבעיה השנייה, זה הנושא של האמון של הציבור במערכת המשפט, כאשר מערכת המשפט בתוכה איננה מאמינה לעצמה, עד כדי מצב שיש שר שאפילו זורק בלסטרות בה. איך אתם חושבים להגיב על מצב אבסורדי כזה, שבו המערכת מתקיפה את עצמה, כאילו שזו הייתה איזו מחלה אוטואימונית? טוב, אני חושב שצריך להפריד כמובן בין המערכת המקצועית לדרג המיניסטריאלי פוליטי. זה נכון בכל משרד, אבל זה נכון במיוחד מאוד במערכת המשפטית. במערכת המשפטית, להבדיל ממשרדי הממשלה האחרים, יש הפרדה משפטית גם ברורה בין סמכויות של המערכת הפוליטית למערכת המקצועית.
בעוד ששר אוצר או שר ביטחון או שר תחבורה יכול לתת הוראות לדרגים המקצועיים בכל נושא שבתחום משרדו, בתחום המשפטי לשר המשפטים אין סמכויות בתחום של הפעלת הסמכויות המשפטיות, ודאי לא בתחום אכיפת החוק. המצב של שר משפטים לעומתי, או בכלל שר לעומתי, הוא מצב בעייתי, מטריד, מציק. זה נכון אגב, זה בעייתי גם במשרדים אחרים, גם אם השר לאיכות הסביבה שמופקד על איכות הסביבה, על הגנת הסביבה, יהיה אדם שחושב שאין, שכל נושא הגנת הסביבה הוא עניין של ירוקים תימהוניים, אז זאת תהיה בעיה. אז זה מצב שלא המערכת המשפטית בחרה בו, היא לא יכולה להשפיע על זהות השר, והיא לא אמורה להשפיע על זהות השר, אבל זה מקשה, זה כמובן מקשה על התפקוד שלה, וההכרעה בעניין הזה לא מסורה למערכת המשפטית. כמה אתם מוטרדים אולי ירידה מסוימת באמון הציבור במערכת המשפט, לפחות שבא לביטוי, למשל בסקר בגלובס, אבל בדרכים שונות, שבין היתר, או אולי בעיקר אפילו מושפעת מאותן מתקפות של פוליטיקאים, שר משפטים שאומר שיש פרקליטות בתוך הפרקליטות וכל מיני סיסמאות כאלה. יש לזה שני רבדים. יש רובד אחד שהוא די אוניברסלי של ירידת קרנם של רשויות השלטון בעיני הציבור. בכל העולם, בכל התחומים. נכתב על זה הרבה, אם במשפט אחד אפשר לומר שהחשיפה התקשורתית הכל כך אינטנסיבית, כל כך פולשנית לחיי היום-יום של רשויות השלטון, יוצרת סוג של חוסר אמון, כי כל דבר קטן נחשף לעיני הציבור. צריך לזכור שבעבר הילת המנהיגות נבנתה בין היתר על הריחוק. נתיניו של מלך בריטניה, 99% מהם לא ראו אותו אף פעם ולא שמעו את קולו אף פעם, ובוודאי לא ידעו מה הוא עושה גם אם הוא כיהן 30 או 40 שנה. אז יש את הבעיה הכללית הזאת, והיא באה לידי ביטוי בסקרים בכל העולם לגבי כל מערכות השלטון. במדינת ישראל אכן יש מציאות של, נדמה לי, שני העשורים האחרונים בערך, של מצב של עימות כמעט קבוע, עם הפוגות קצרות מדי, בין המערכת המשפטית למערכת הפוליטית, שבחלקם הלא מבוטל לא מבוסס על איזשהו ויכוח רעיוני אידיאולוגי, אלא הוא ביי פרודקט של חקירות נגד גורמים פוליטיים כאלה ואחרים, ואני חושב שהדוגמאות ידועות, וחלק מהמינויים של שרי משפטים היו בקשר מאוד ישיר לאירועים כאלה. אבל יש מרכיב בתוך זה שהוא גם מחלוקת אידיאולוגית, ולא צריך להתעלם מכך, וזה נכון שכאשר בתי המשפט עוסקים בסוגיות שיש להם גוון אידיאולוגי ציבורי, אז באופן טבעי זה מייצר סוג של עימות. אם בארצות הברית בית המשפט העליון מחליט על נושא של הפלות, אז באופן אוטומטי הציבור, היחס של הציבור כלפיו מתפלג בין תומכי הפלות לבין מתנגדי הפלות. אז אצלנו בישראל זה בא לידי ביטוי בשאלות אחרות, אבל זה גם חלק מהעניין. אבל החלק הזה הוא חלק בלתי נמנע של תפקיד של בית משפט, ולכן עליו אני חושב שאנחנו לא צריכים לעצור, אלא חלק, לראות את זה כחלק מהמציאות. הבעיה היא ההתבטאויות של דה-לגיטימציה של בתי המשפט על דברים שלא צריכים להיות. אוקיי. מישהו שלא שאל אולי? כן, אמנון רייכמן. תודה רבה.
בתפקידך כיועץ המשפטי לממשלה, קיבלת החלטות כידוע בעניין של תיקי שרון, ואחרי זה הגדרת כאחד ממטרותיך המרכזיות את הנושא של הלוחמה או המלחמה או המאבק בשחיתות השלטונית. ייצרת תוכנית עבודה, צוותי עבודה, התייחסת לנושא הזה של היועצים המשפטיים ברשויות השלטון השונות. בראייה לאחור, הנה אנחנו נמצאים כמה שנים אחרי זה, אנחנו רואים ש... תייחס לזה מקודם המפכ"ל רון אלשיך, המפכ"ל היוצא רון אלשיך. הנה אנחנו רואים שראשי הרשויות בשלטון המקומי, פקידים, אנשים אחרים, ממשיך הגלגל להתגלגל בראייה לאחור או בראייה קדימה. איפה אתה חושב שמדינת ישראל צריכה לתת את הדגש בנושא של המלחמה על שלטון החוק, או המאבק על שלטון החוק בנושא של שחיתות? איפה היינו יכולים לעשות דברים אחרת שלא עשינו, ואיפה אנחנו צריכים לשים את הדגש עכשיו, על מנת שאם אנחנו ניפגש עוד 7 שנים, עוד 17 שנה, אנחנו לא נראה את הדבר פשוט ממשיך כמו שהוא עכשיו. מציאות של חקירות נגד ראש ממשלה, מטבע הדברים, שואבת כמעט את כל תשומת הלב, גם הציבורית, וגם של רשויות אכיפת החוק עצמם מבחינת תשומות של זמן ותשומת לב והיערכות. ובמובן הזה היא באה גם על חשבון המאבק בפריסה רחבה יותר. מישהו פעם אמר ששחיתות היא כמו עשב יבלית, שאין מצב שאתה מגזם אותו והולך הביתה לישון וזהו. זה חייב להיות טיפול אינטנסיבי, עקבי, לאורך זמן ארוך. אני עכשיו לא אפרט את כל המהלכים שבזמנו עשינו כדי להתמודד עם הנושא הזה, או לקדם את האפקטיביות של המאבק בשחיתות. אני אזכיר שבין היתר יש שני ערוצים, יש את הנושא של מאבק בשחיתות ברשויות השלטון המרכזי, ויש את התחום של השלטון המקומי, ושכל אחת מהמערכות האלה מחייבת כלי התמודדות אחרים, ואנחנו רואים שגם בשנים האלה, האחרונות, יש לא מעט תיקים גם בזירה המוניציפלית. קשה לדבר על איזשהו מרשם. אני חושב שיש הרבה מאוד צעדים שעד קוצר הזמן אני לא אמנה אותם, אבל עמדתי עליהם ברעיונות בעבר, למי שמתעניין. אני חושב שלב העניין הוא בשני דברים. אחד, במסר ברור שבא מראש מקודקוד המערכת האכיפה של מאבק... חשבתי מראש הממשלה. לא. אגב, זה יכול היה להיות לא רע שזה יבוא משם. וטבעי שזה יבוא גם משם. אבל אחד, במסר להתחבר לזה שאין אנשים שהם מעל החוק. בין אם זה ראש ממשלה, בין אם זה נשיא מדינה, בין אם זה רב ראשי, בין אם זה שופט, ובין אם זה חבר כנסת, ובין אם זה ראש עיר. ודבר שני, שהמאבק צריך להיות עקבי, שיטתי, לאורך זמן, זה ריצה למרחקים ארוכים, מאוד ארוכים. עכשיו, אולי עוד הערה אחת. פעם בביקור של קולגה ממדינה מרכז אירופית, הוא סיפר לי שהקימו אצלם יחידה למאבק בשחיתות. והוא אמר אבל שאחרי 5 שנים, כמעט 5 שנים של פעילות, החליטו לסגור אותה. ושאלתי אותו למה זה לא הצליח, הוא אמר לי לא, דווקא בגלל שזה הצליח. אז, ואותה מדינה נמצאת במקום טוב מאיתנו במדד השחיתות העולמי של ארגון השקיפות העולמי. עכשיו, חלק מהעניין הוא שכשנאבקים בשחיתות, אז צצים פרשיות,
והתחושה היא שמלוא הארץ שחיתות. ולעומת זאת, באותה מדינה, מרכז אירופית, שהחליטו לא להיאבק בשחיתות, אז כותרות העיתון, אין בהן כותרות על שחיתות, אין בהן כותרות על משפטים, על כתבי אישום, ויש איזושהי תחושה שאולי המצב שם יותר טוב. אז לכן, כל הנושא של איפה מדינת ישראל נמצאת במדד שחיתות כזה או אחר, היא מורכבת. אבל נדמה לי שהאינטואיציה, אבל של כל אחד מאיתנו, היא שיש עדיין הרבה מה לעשות במדינת ישראל, ולא צריך להרים ידיים, גם אם זה מאבק סיזיפי. טוב, אני מקווה שבשנה הבאה אנחנו נתכנס פה ונהיה במצב יותר טוב מבחינת המלחמה בשחיתות הציבורית. זמננו תם, למרות שיש עוד הרבה מה לשאול. מאוד מודה לך, כבוד השופט מזוז, ואני מודה לכם. תודה רבה.